כבר שכחתם עם כל האירועים, אבל אתמול הייתה שביתה כללית במשק, בראשות ארנון בר דוד, או לפחות ניסיון שכשל. אז קבלו עכשיו את הלוחמים שלנו, הם נלחמים על המולדת, וגם הם לא כל כך הבינו מה הם צריכים לעשות בזמן השביתה. תראו. כבר 7:11. מתי נגמרת השביתה? יש לנו עוד מלא עבודה פה. אפשר להמשיך לעבוד? שמע, צחוק צחוק זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. צחוק צחוק זה הם נלחמים. וגם אחי שלח לי תמונה, דעתי העלינו אותה אתמול, של חיילים שכתבו בעזה על קיר. בעזה אין שביתה. ממשיכים להילחם. קצת שכחנו שיש. ממשיכים להילחם בעזה, אין שביתה. אז באמת, חרפה הדבר הזה פשוט. בושה וחרפה, ונגיד גם תודה רבה לישראל, קפלוצ'ינג שלנו. לא, אגב, אני שואל את בר דוד, תגיד, הסקת משהו? קרה משהו? מה הסקת? כאילו מישהו עכשיו פחות רוצה את החטופים, ראש הממשלה הושפע, מה הייתה המטרה של הדבר הזה? לא הצלחתי להבין. לא מבין את הדבר הזה. עיקר שזה מאחורינו. הדבר הזה, נקווה. עוד נראה, עוד נכונו לנו ימים. אתה יודע, כשאנחנו נגיד בראש שנה, תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה או ברכותיה, זה גם על אירועים מהסוג הזה. ממש כך.